חבצלת ושלומית. כתבה ריקי זקן. החבצלת של שלומית מלבלבת. זה קורה כל שנה. בסתיו היא מתעוררת. לקבל את כל הבא שבלול על גבה. חבצלת השרון שושנת העמקים, את ריחה אליה אוספת שלומית. גם היא כחבצלת, בסתיו חוגגת, יום הולדת לה, ולחבצלת שלה. מחייכת שלומית לחבצלת, אל תראי כה יבשה, היא אומרת. שר על החבצלת בקול, המנצח לוקח הכל. זה קורה כל שנה בסתיו.